יש לי פרמה של בן גרין, אני יכול להחליף. נוגי מחזיק ספיריט. נוגי מחזיק ספיריט. נוגי מחזיק ספיריט, חבר'ה. טוב, דנו, אתה יכול לתת את הקול? בואו נופסט, תהיו... אוקיי, לא, זה יוזלס. אוקיי, אני מוכן. יותר מהיר אבל. אוקיי, בואו, נופסט. הם יצאו סאו... כן, הם יצאו לאן. אחורה, לא משנה, אחורה, טעות שלי, לא טוב. לא נורא. אחורה. הם באים אחורה. עכשיו, תהיו מוכנים עם דפנסס? אוקיי. אני שמתי רויאל עליי. תעשה פניש למי שבתוכנו, נגיד עכשיו הטנק שהיה בתוכנו, אתה יכול למשוך אותו יותר אלינו, אין לו דפנסס, הוא עם מאנר בוקס. תהרגו את זה. יש לו דאסק וויבר, נגמר. תהרגו את המוב? בוסקילה, אתה יכול לתפוס משהו לנו? אתה יכול לנו לתפוס משהו? אני משחק את זה דיפנסיב, אתה לא רוצה לא, הוא חייב דפנסיב, בוסקילה חייב להיות דפנסיב פה. זה מיותר, דאונלוד, כל הסיבובים האלה לתוך החוצה. למרות שעכשיו אתה יכול יש להם גם את האינביזל פייר, יש להם... אני משחק על זמן. בוא נצא לצ'וק, אחי, בוא נצא לצ'וק. הם לא יבואו, אבל זה העניין. תעשה הבר פה עד שהם יהיו אימפיישנט ויעשו אינגייג' למה מתישהו זה יקרה. פשוט תחכה, פשוט אין פייר, עלינו הלפייר. חכה, תראה אותו קודם, אחי. גרדיאן, יש גרדיאן למישהו? תזיינו אותו עכשיו. חכו, 3, 2, 1, כן. עכשיו דמש. בפייסקייל. לא. סופי. רגע, לא עכשיו. צאו החוצה, יש לכם נייט אלמנט. יש לכם נייט אלמנט. רגע. יש, רויאל ג'קט עליי. אתם מוכנים על הווסט? על הווסט בעוד 3? לא מוכנים. לא, 5 שניות. אחי, לא מוכנים, תשאל קולדן. אני עושה ריגר, אני רץ אליך. הווסט על הספיר הזה זה דווקא טוב, אתה רואה את הווסט הספיר הזה? אני לא שומע אותך, שנייה רגע. אלוהים ישמור. לא איתך, קולר לא איתך. אני לא יכול. טו דיפ. אבא שלי עוד שנייה מזיין אותי פה. בלייב. עם החגורה? איזה חגורה? עם הבובול. רואה את האינקיובוס? אילי, מלאי הוא קצת? זורק מלא סטייליסים על הג'וק, האינקיובוס בפרונט, אין לו דפנסס, אם אתה תופס אותו עם ההודג' ומביא אותו אלינו, הוא מת על המקום. בוסקילה, אתה יכול לעשות עליו... לא, חכה שהוא יעשה סטאפ-אפ, הם מרגישים בנוח. אחד הדאגרים, תהרוג משהו, אחי. הם מרגישים בנוח, הם עושים סטאפ-אפים. על הזה בעוד 3, 2, 1, תופס. איך אחרי הצ'וק? אחורה. קחו את הדאגר המזדיין הזה. הם לוקינג. אינקאמינג. ספרד. רויאל ג'קט עליי. רויאל ג'קטים, תהיו מוכנים לתופס. אילים עליי גם, בבקשה. תודה. 7 שניות. האלפייר נכנס חזרה. חכה. אני מוכן, אלפייר מחפש נראה לי, לא? נכנס חזרה. אני אנטר, אבל יש לי פיר. הוא בפנים. אם יש לכם זמן, תמשיכו קייט עם דאונלונד. אם יש לכם זמן, תמשיכו קייט עם... הכל טוב, אני בסדר, יש לי היליון, בכוונה לא עושה פופים. מה אתה בא סוני פול אילי? אנגייג' מוכן, כולל דיפנסי. תעשה shallow outside of the choke, אל תעשה inside of the choke, outside of the choke, תמשוך אותם סתם החוצה. ידן, אתה אוכל סתם דמג' אחי. די. עוד תחכה לקאונטר הכי אתה טוב. רוצה שאני אסמן את הבחורצ'יק, את האלפייר? אני איתו עליו, אני אתה מסמן יכול אותו. להרוג פה את ה... זה. תן לי זריז, אני מסמן אותו, תן לי זריז את הליד. צמן? הם מסתכלים נראה לי, יאללה, מסתכלים. אני מחזיר לך. בסיילנס, הכל בסדר? הם יוצאים, דאונלוד. רזי, דפנס? אוקיי, תהיו מוכנים. לא, זה היה פייק. זה הפייק. צריכים על נוגי? סבבה. נשמח לזה קיו. אני רוצה את הווסט קלרס, קיו. כן, תאכל אותם, הדאגר והבולטקאסטר, אחי. אתה יכול לקפוץ עליהם, אחי, כן, קפוץ. אני אחמם לך אותם. תהיו מוכנים את הווסט, הווסט בעוד 3, 2. אני מושך אליכם, 2. כמעט, הכל טוב, זה טוב. הלך לו דפנסס, אינגייג' הבא הוא מת. תהיו מוכנים עם הדפנס. רויאל ג'קט עליי. הנחתו הזה הוא פייק נראה לי. בוסקילה, סתכל עכשיו נורף ווסט למה נראה לי הוא עוד מנסה לעשות קלאם. הכל טוב. אתה לא פאניש האלפייר מגיע, שימו לב לאלפייר, נכנס לאינביס, אלפייר נכנס לאינביס. איפה? ספרד לווסט. עלינו. פה, הנה הוא נכנס. עלי אלפייר בעוד 3, 2, 1. פליז. אני שם עליו GA, הם נכנסים אותנו? אני צריך הילים? אנחנו וייפ נראה לי. לא נורא, אין מה לעשות, זה קורה. היה קשוח עליהם 8-3 פאקינג... ריגר אין קאמבק, מה אתם אומרים? רוצים? אפשר, למה לא? אין לי תקציב לריגר, סורי. קח אחי, מה הבעיה? אני אתן לך, הכל בסדר. קח אחי, מה הבעיה? לי אין כוח יותר להלביע.